חדשות ספורט, יום שלישי, 19 במאי, ביתר ירושלים נצחה אתמול 3-0 בני יהודה לביתר ירושלים כבשו ראובן, עטר, צמד ופלומן. במשחק הכנה נוסף שהיה אתמול, באר שבע נצחה ארבע שטיים את מכבי נתניה, כדורגל, ליגת העל תחל בתאריך 30 במאי, והפלייאוף העליון יסתיים בתאריך 7 ביולי או 8 ביולי. כדורגל, חצאי גמר גביע, המדינה בכדורגל, יהיו בנתניה בתאריך 9 ביוני ו-10 ביוני. ב-9 ביוני הפועל תל אביב מול קבוצת מכבי פתח תקווה מהליגה הלאומית, וב-10 ביוני בני יהודה מול הפועל באר שבע. כאמור, המשחקים של חצאי גמר גביע המדינה בכדורגל יהיו בנתניה. כדורגל בני בן זקן מונה למאמן הנוער של בני יהודה. ראובן עטר מונה בשבוע שעבר למאמן בנלוד. כדורגל זאת צמרת טבלת הליגה הגרמנית אחרי המחזור ה-26 של הבונדסליגה. ראשונה ויירמינכן 58 נקודות שנייה, דורטמונד 54 נקודות שלישית, מנצ'נק ללבך 52 נקודות רביעית, לייפציג 51 נקודות רביעית, לייפציג כאמור 51 נקודות חבישית, לבר קרוזן 50 נקודות עד כאן חדש הספורט ליטחון.